טוב, אז בינתיים אנחנו הולכים לשנות את הרצפה לבדרוק, כי יאון אמר שהוא בנה איזשהו בונקר. בונקר. שממש לא התפוצץ. כן, ממש לא. בטח. סתם. יש לי דרך לשבור את זה. קיר. יאו, למה אתה... רגע, עדיין לא הבנתי, למה בחרת דווקא לקרוא לסוס שלך ג'ייגו? גם אני לא יודע. אתה יכול לשאול את ג'ייגו. ולמה החלטתי לקרוא לשלי גרייבאף? I don't know, because it's gray. And he is strong and fast as fuck. I don't know. טוב, נו, תדעי כבר. אתה לא צריך, יש לי. Let's make a bullshit that we are Americans that came to Israel. Ain't no bull can shit on me. I'm going to the poor city of them. Yep. Ima Hamon City. Spit. קולח. קולח. זה הביתה, אבל אני חושב שסעים שם, אתה יודע. לא, אבל דלמה לבן. בוא נסתם, אתה מתקלח בקוקאין, אתה מבין? נופ, קורס אין נאר. You want to help me? Right. Are you done? תשמע, התוכנית שלי זה פשוט להקיף את הבונקר שלך ב-TNT. אוקיי. נשרוד את זה על בטוח, אני אומר לך. It's gonna be fun, I like explosions. You like everything that burns. Nice boom. אתה ריקו מהפיגונים ממדגסקר. אתה דפוק. איזה סדרה השנה הזאת, יאללה. נכון. חרטורץ'. זה הבוקר עצמו, זהו. הרצפה מזה. אוקיי, שנייה, אני לא תדען. You can take a shit in a while. I'm serious, you can take a shit. Boris, I'm seriously, you can take a shit. Shut up. What's wrong with you? כאן, תצא, מלמעלה. תחסום את הדרך, תחסום את הדרך כאן. יש שנייה. אתה חסמת, מה לא? נייס. עדיין לא סיימת, כן? אל תחזיק מפעיל. וואי, תסיים כבר, מה יש לך? Сейчас раз переспал. Историю шины не нужно сразу поставить. А вы как за семь Вау. Там цели машин. А за ваш мя, не еще. А чумахи за фрапс кракт. За мехолец алемад махар. Лен, где?
אראה איזה. או, עדיין יש לי את זה. נסיין עדיין, יש לי את זה. יאללה, בורס. או, פאקינג רדי. זהו, יכול? אבל עכשיו זה ייקח לי זמן להקיף את זה ב-TNT. I'm waiting here. Full room of patience. יש לך זמן? כאילו מחר אין שיעורים כי יש לנו מחר רק רביעית בשיעור שעבר אני יש לנו 4 שעות, שלישית ורביעית אנחנו לא עומדים ברגיל כן, זהו, זהו I'm fucking ready for this make me boom אני מוסיף מישהו לשיחה, סבבה? מוסיף, את מי? קוראים לו דניאל, הוא מקריית... דקה אני אגיד לך קריית גת, לא זוכר קריית שמונה סבבה? הגעתי אותו ב-APB סבבה? אני מוסיף אותו כי הוא צריך להגיד לי איך לעשות רנדר לסרטונים כדי שהם לא ייקחו כל כך הרבה זמן להעלות אותם סבבה, אני מוסיף אותו דניאל! יס! דבר כן דבר אני צריך שתבוא איתי לבודי טוב, דקה, רגע, אני רק עושה משהו אתה משחק מים? שדה שווה עכשיו כן מה אתם משחקים אבל? שרת של חבר שלי מודים? אני לא יש לך משמש מקורי? כן של? קוראים לו רודריגולו אתה לקחת מיינטר? כן אוקיי לא יותר לקחתי, יותר נתנו לי כאילו פרץ את המשתמש הזה, החליף סיסמה ונתן חבר אה, זה מי? אתה לא משחק אבל אדיר, אתה יכול לפרוס לי משתמש? אני אבקש ממנו, נראה אם הוא חובר לא, אני רוצה, כאילו, אני יכול, הוא יכול לפרוס לי משתמש שאני, כאילו, אני רוצה לפרוץ למשתמש הזה? איזה משתמש אתה רוצה שהוא יפרוץ? כי עכשיו הוא, זה, תשמע, אתה יודע מה הוא סיפר לי? נו הוא בערב, שם להורדה את כל המשתמשים האלה בבוקר, פוף, תיקייה מלאה במשתמשים למיינקראפט אני חייב משתמש עם שם טוב סקין טוב? לא חייב לא, שם טוב סקין אפשר לשנות סקין אפשר לשנות שנייה, אני רק בודק משהו התקינו גרסה כבר? כן, 1.7.9 לא, 1.8 1.7.2 אנחנו בגרסה 1.7.2 למה? מה אתם משחקים? משהו רגל? אני? כן אתם לא משחקים במודים, מה אתם ליימרים? מה הקשר ליימרים? מה? ליימוז אתם ליימוז, למה אתם משחקים, למה אתם לא משחקים בזה? כי לחבר שלי יש בעיה עם בקינג מה? לא מודים כאלה כאילו, יאללה מודים אינדסטריאל קראפט? כן, זה אף פעם לא עשיתי אפילו להפקין לא צריך להפקין, יש לשתיכם משתמשים מקוריים? כן יופי, אני אמן אתכם משהו שאתם צחקו בזה כל החיים שלכם עד ש... טוב ירון, אני מוכן, אני שם יאללה, מייקינג בום מה אתם משחקים? מה אתם עושים כאילו? איזה לאגים פאק אין לי לאגים I don't feel a shit אבל אתה שמעת בומים, נכון? The bunker is kinda whoa ורק שתדע שאני עדיין מצלם, כן? אוקיי it's whoa כן זה זה לא התפוצץ אבל פשוט לא הייתם איזה סוס היי היי אוקיי, אז כן טוב ירון, אנחנו לא פרטי